מהר מאוד הייתי מוצא את עצמי יושב ברחבה של הטט עם החמשושים, וכאילו, ויושבים מסביבי מלא חבר'ה מיוד ב' מכל המושבים, כאילו, תחשוב, מיוד ב', אני, מה אני? אני חמשוש, אין לי מעמד. ולומדים ממני, כאילו, כי אני מוציא כמו, אתה יודע, לא רוצה להגיד לאומים, אבל מאוד מאוד יקי. זאת אומרת, אין תו שאני לא רוצה לפספס תו, אני מנגן זה אחד לאחד, וזה מסתבר, כאילו, וכולם באו לי, ואז הבנתי, היה איזה פידבק שכאילו יש לי, אני מבין משהו. וממש הייתי כל יום, בזמן שבבית ספר אני נכשל כישלון מוחלט, מה זה נכשל? לא מגיע לבגרות, משעמם, משתעמם, אתה יודע, מוות, החומר מתקדם, ככה, בעצלתיים, ואני צריך, אני צריך לשאוב ידע, כמה שיותר, כאילו, אני לא, אני כאילו, זה, אתה יודע, יש לך את ה...